ניצחנו. תודה רבה. יפה, יפה. אני שמח שסיפרת. לעניין אחר, שלום לך פרופסור משה בר אשר, נשיא אקדמיה ללשון העברית, וגם מי שחוג ללשון עברית באוניברסיטה העברית. אתה מתריע נגד מגמה הולכת ומתפשטת באוניברסיטאות, בעיקר בתארים המתקדמים, לכפות על התלמידים לכתוב עבודות כתנאי, רק באנגלית, ואפילו יש קורסים שניתנים באנגלית. על זה אני מדבר. אני מדבר בעיקר, אני מדבר על שפת ההוראה. כמובן, כן. הנושא הזה של הגשת עבודות באנגלית הוא דבר חמור בעיניי, במיוחד בניסוח כפי שהוא התנסח במחלקה לכימיה באוניברסיטת באר שבע. שלחו כן. שלושה מורים שעבודות תיכתבנה רק באנגלית, ועבודות שתיכתבנה בעברית לא תתקבלנה. כן. זה דבר בעיניי חמור מאוד. אני תמיד מדבר, מתי הצליחה תחיית הדיבור העברי? כאשר החליטו ללמד בטכניון ובאוניברסיטה העברית בעברית. וכך קרה במשך עשרות שנים, ועכשיו... ובטכניון היה ויכוח גדול, כי רצו ללמד בגרמנית, גם נכון, נכון בהתחלה בגרמנית. נכון, אז התווכחו על בית הספר התיכון במלחמת השפות בשנות העשרה של... הראשון שללמד עברית בעברית בראשון לציון, זה היה יהודה לב איש, אני חושב שמו היה. יודלביץ'. יודלביץ'. אבל אחת הסיבות שדורשים לעשות את העבודות באנגלית, אולי כי ישנם מרצים שבאים מחול פשוט, שלא יודעים... אין שום בעיה עם זה. אנחנו, לא רק זה. כלומר, ברור שאם בא מרצה מחוץ לארץ, גם במדעי יהדות מקבלים אותו ושומעים את ההרצאה באנגלית. אני חושב אפילו שצריך להגביר את ידיעת האנגלית. צריך לקרוא מאמרים באנגלית. יש מדעי, לא רק מדעי הטבע מתנהלים בעולם. אבל אתה רוצה שאת העבודות הוא יכתוב בעברית. אבל העבודות צריכות להיכתב בעברית והשיעורים צריכים להתנהל בעברית. אתם מבינים מה שיקרה פה. יש פה מדרון חלקלק. בהתחלה היה רק דוקטורנטים, עכשיו מסטרנטים לא רק בבאר שבע, בכל האוניברסיטאות, גם באוניברסיטה שלי, רוצים שיהיה אנגלית, ואחר כך זה יזלוג לתואר ראשון, ובסוף יצטרכו תלמידים ללמוד בבתי ספר תיכוניים שמלמדים בעברית, כדי להכין את עצמו לאוניברסיטה. אני מבין אבל גם את המלומדים שמבקשים להכשיר את תלמידיהם לאנגלית, לשליטה באנגלית, כמעט כבשפתיהם. ואני אראה לך משהו, פרופסור, זה קטע מתוך סרט שאני צילמתי ללשון העברית. זאת שיחה עם אנשים במשרות בינוניות, נדמה לי, במייקרוסופט ישראל. תראה איך הם מדברים, ולא יעזור לך, תשמע. אם תסתכל על איך קוראים לדיון הזה בכלל, אז קוראים לו למשל DRB. Deal Review Board. Deal Review Board. אנחנו נציגים כאן של ה-PTU, של ה-STU ושל ה-ATU. כן. בתפקידים אנחנו פאמים, טייסים, SSPs. SSP. אני Solution Sales Professional. את פותרת בעיות ללקוח. כן. אני הקור היו פאם ב-PTU של APG, שזה הפרטנר אקאונט מנג'ר, מנהלת שותפים של הקור היו, שזה תחום התשתיות והסקיוריטי אצלנו, בקבוצת ה-PTU, שזה הפרטנר טים יוניט, בחטיבת ה-APG, שזה ה-Enterprise Group. סליחה, תמשיכו. להראות לכם, להראות להם איך מקנפגים את כל המוצרים. מקנפגים? מקנפגים. שזה קונפיגורציה. קונפיגורציה. קינפגתי? קינפגתי. הקנפג? קנפג בעתיד. לקנצל. מלשון קאנצל, לבטל. לבטל. כן, לקנצל, קנצלנו. כל כך קל להגיד את זה באנגלית, זה כבר... זה בלי לחשוב בכלל. טוב, אני לא בטוח שאתה תפסול את זה. כי אם אומרים לטלפן, אז למה לא לקנפג ולקנצל? תראה, אני אומר לך, הכל, איך אומרים היום, הכל עניין של מידה, מידתיות. כלומר, תראה, אני לא מתערב בשפת הדיבור. אני חושב שצריך להשקיע מאמצים בשפת הדיבור. אבל אני חושב שיש פה בידה מסוימת קריקטורה. מכיוון שכל מה שהם אמרו באנגלית אפשר להגיד בעברית. יש פה... אי אפשר להגיד לבטל, לא מבינים את המילה לבטל של קנצל, נו, אז בסדר. אני, תראה, אני בסרט האוניברסיטה שמעתי, hopefully נעשה compromise. נו, מה דעתך על המשפט הזה? כן, כך אמר פרופסור מדעי החברה. אבל הנה, למשל, חברת הייטק מצליחה, עושה אקזיט. מה תגיד, יציאה? הייתה לחברה יציאה? לא הייתה לי יציאה. לא הייתה לי יציאה. נגיד מישהו של... $7 מיליארד. לא הייתה לי יציאה. כל הבדיחה שבדבר אפשר למצוא. יש יצאה. יש מילים אחרות. אפשר. אם רוצים. אני לא... אני גם רוצה להגיד דבר אחד. אני מדבר... דיבור זה לחוד. אנחנו מדברים כרגע
האם העברית היא שפת התרבות של מדינת ישראל או לא שפת התרבות? איפה צריכה להימצא שפת התרבות אם לא באוניברסיטאות? אני חושב שצריך לארגן לימודים לתלמידי חוץ לארץ באנגלית, וצריך לקיים כינוסים אם באים מלומדים מחוץ לארץ, ואני חושב שמלומדים שלנו צריכים לנסוע לכינוסים מחוץ לארץ ולדעת אנגלית. אבל אנחנו עם קטן עם תרבות גדולה. אם באוניברסיטאות העברית תדחם בפני האנגלית, זה ישפיע על כל החברה. ומתייבנות זה לא עניין דתי חילוני, מתייבנות זה עניין תרבותי. והכלי אבל אולי זה, אולי זה, זה נובע מזה, אין לנו הרבה זמן, על זה שבאנגלית העבודה נראית קצת יותר טוב, לא כמו, כמו בסרטים למשל. סרט באנגלית הכי מטומטם נראה בסדר, כי יש את, את המחסום הזה של, של לתרגם לעצמך וכל אני הזה. יכול לומר לך מה שאמרה לי עורכת של המאמרים של הפרופסורים באוניברסיטה, זה נראה רע מאוד, זה לא נראה יותר טוב. כן. זה לשון, זה עברית באותיות משמאל לימין. אנחנו, אני בטוח שירון איתך בנושא הזה וגם אני. אני לא, אני יודע, יש בעיה, דתי צריך לעשות לא, רפורמה בשפה העברית. לא, ברור שצריך לקדם את ידיעת האנגלית, אבל כן. שפת ההוראה צריכה לפי דעתי להיות עברית. ואני שמח מאוד ששר החינוך חיטה אוזן. אנחנו צריכים, אני מצטער, צריך לקנפג את השיחה הזאת וגם לקנסל אותה, כי הגענו לפנפן אותה לפיניש. אל תקלקל את השולחה, שולחה טובה, אל תקלקל אותה. תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי, על שצפיתם בתוכניתנו, וערב טוב לכם.